אבל אז הבנתי, וזו עבודה שעשיתי בחודשים האחרונים, ממש בחודשים האחרונים, שכדי להיות זמין לכולם, וכדי להיות האיש החזק שאני רוצה להיות, אני חייב לשים גבולות גם לעצמי, וגם לשים את הפלאפון בצד, ולקחת לעצמי שעה, שעתיים, או זמנים שאני נהנה בהם, כמו אוכל, או דברים בסיסיים, שהייתי ככה אוכל ובפלאפון, ליהנות. וזה הגיע, ואנחנו כנראה נחתוך את הסרטון הזה לשתיים, זה הגיע משאלה שהבן שלי שאל אותי בחודש האחרון, אבא תגיד, למה אתה נכנס למקלחת 2 דקות ויוצא? למה? כאילו סבבה, אני לא, אתה מתקלח, מתנקה, הכל טוב ויפה. אתה לא זמין. ואמרתי לו, תשמע, נכנס למקלחת, אני עושה מה שעושים, ואני יוצא, מה אני צריך עוד לעשות במקלחת? הוא אומר לי, כן, אבל למה אתה לא נהנה מהמקלחת? אנשים נהנים במקלחת. ומאז, אני ישבתי וכתבתי את זה לעצמי בצד. אבא, למה אתה לא נהנה במקלחת? שאלה שהוא שאל אותי. ומאז אני מקפיד לעשות, זה קצת אינטימי, אבל מקלחת כל יום, כל בוקר שאני קם, קודם כל שעה אני לא נוגע בפלאפון, לא נוגע, אני יושן בלילה עם מצב טיסה, כבר חודש, וכשאני קם בבוקר אני לא נוגע